שלום, אני רונאל מפוזיטיב, אני סטודנט לרפואה ומוסיקאי. יש לנו צוות של אנשי סאונד, קולנוע והפקה, ואנחנו מארגנים פה בבית חולים סורוקה בבאר שבע הופעה. ההופעה היא בשביל מי שמאושפז פה, בני המשפחה שלהם והצוות, שירגישו קצת יותר נעים. אנחנו צריכים את העזרה שלכם לגייס תקציב כדי להביא לפה אומנים בעלי שרות שלנו בדרך כלל הם אינטימיות, הכניסה תהיה חינם והכל נעשה ללא מטרות רווח. כל תרומה יכולה לעזור לנו. זהו, נשמח לראות אתכם בקרוב, תודה.